שלום לכם. התקופה שלפנינו מזמנת הרבה מאוד התלבטויות ערכיות. בית הספר המשפחתי שפתחנו, בעל כורחנו, אבל אני מקווה שנהפוך אותו למשהו לאט לאט שאנחנו שמחים איתו. בית הספר שפתחנו צריך ללמד ערכים, וזאת ההזדמנות המדהימה ללמד ערכים. אם ננתח את המציאות של היום, הערך הדומיננטי ביותר שבאמת בא לידי ביטוי ממש כמהותי ל-well-being של החברה שלנו, קוראים לו ערבות הדדית. אתה נשאר בבית לא בגלל שאתה מפחד על עצמך, אלא בגלל שאתה לא רוצה להדביק אחרים. אתה לא מתקהל לא בגלל שאתה בכך מפחד על עצמך, אלא בגלל שאתה לא רוצה לסכן את הסביבה. שם המשחק של ההתמודדות הנוכחית הוא ערבות הדדית. הוא הפרט שמצמצם ומגביל את עצמו כדי להבטיח את שלום הכלל, גם כשזאת לא הבעיה האישית שלו. זאת הזדמנות לתווך את העיקרון של ערבות הדדית. כי הרי ערבות הדדית איננה נמצאת רק בעולם של הקורונה. ערבות הדדית נמצאת בבית, במשפחה. הרי אני נדרש לוותר הרבה פעמים על הנוחות שלי כדי לתת משהו לאחי הקטן או לאחי הגדול. אני הרבה פעמים נדרש לצמצם את הטריטוריה שלי בגלל שיש עוד מישהו שרוצה את הטריטוריה שלי. זה נורא נחמד לשכב על כל הספה בסלון, אבל יש עוד מישהו שרוצה לשבת עליה. אני צריך לקפל את הרגליים. כל הסיפור של ערבות הדדית מלווה אותנו בכל אחת מרמות הקיום שלנו. ולכן המתווך בשיטת פוירשטיין לא אומר רק תוריד, תקפל את הרגליים, או תישאר בבית, או אל תיסע באוטובוס. המתווך בא ולוקח את הערך של ערבות הדדית ומנתח אותה עוד פעם בצורה שוויונית, הדדית, בצורה של דיאלוג, בצורה של מחשבה. מה פתאום שאני אוותר על הנוחות שלי בשביל ההוא שאני לא מכיר בכלל? שאלת ערבות הדדית, שאלה כל כך מהותית, בכל אחד מרבדי החיים שלנו, צריכה היום לעלות לדיון בתוך בית הספר המשפחתי שלנו. למה ערבות הדדית? מה הגבולות של ערבות הדדית? כמה צריך לוותר כדי שלאחר יהיה בסדר? יש גבולות לערבות הדדית? אני לא בטוח שיש תשובות מוחלטות לשאלות האלה, אבל עצם הדיון בשאלה הזאת יפתח את הילדים שלנו כאנשים שרגישים לשאלה הזאת, וכאנשים שיודעים לשקול את הערך של ערבות הדדית אל מול הנוחות האישית שלהם עכשיו ובעתיד הבריא, בעזרת השם. שיהיה בהצלחה.